יש גמרא במסכת בכורות שאומרת כמה זמן ההיריון של כל בעלי החיים, או דגירה. למשל, זמן הדגירה שהתרנגולת דוגרת על הביצים, 21 יום, וזה נכון עד היום. יש בעלי חיים שקצת האופי שלהם השתנה, אבל יש שם משפט שכמה שנגיד שקצת השתנה האופי והטבע, לא מובן. כתוב שם שהנחש, זמן ההיריון שלו 7 שנים. זה נגד המציאות. אמנם רוב הנחשים מטילי ביצים, לא משריצים נחשים חיים, אבל יש נחשים שמשריצים. ניקח נחש נקבה ונכניס אותה לכלוב במשך 7 שנים, היא נמצאת שם לבד. אחרי 7 שנים, על פי התורה שלנו, היא יכולה להשריץ נחש. ולפי המדע, תמיד טענו שאין דבר כזה. יודעים, ההיריון הוא כמה חודשים. איך אפשר להגיד 7 שנים, אומרים חז"ל? ומה הכי הכעיס את החוקרים שראו את הגמרא? שהגמרא עצמה אומרת, מאיפה אנחנו יודעים את זה? עושים איזה חשבון של הפסוקים. בפסוק הזה כתוב כך, לפי זה יוצא פסוק הזה, ומכאן יוצא כך, יוצא שההיריון של הנחש 7 שנים. מה אתה על פי פסוקים הודיע לנו כמה ההיריון של הנחש? לך תבדוק, תחקור. התברר שיש יכולת לנחשים מסוימים לאגור זרע בתוכה, והזרע עדיין לא מפרה את הביצית שלה, הוא שמור בתוך הגוף. הבאתי בספר את המקורות המדעיים. מקום אחד, נחש נקבה, הייתה בכלוב לבד 5.5 שנים, ואז פתאום היא השריצה להפתעתם. מקום אחר, 5 שנים. והמקום הכי קיצוני שמצאו זה נחש נקבה שהייתה בשבי יותר מ7 שנים, וכשמתה פתחו אותה ומצאו בפנים נחש לקראת היציאה החוצה, שרואים שהוא מת רק לאחרונה. והחוקרים נדהמו. יש פה את המקורות, זה לא שאני ממציא זמנים, תאריכים. אפשר לראות את המקורות המדעיים. התברר שיש מושג שנקרא אגירת זרע, ועכשיו מובן שכשחז"ל דיברו על הריון של נחש, לא שהתכוונו שכל הריון זה 7 שנים, אמרו באופי של הנחש יכול להגיע ל7 שנים, ורק אז היא תמליט. כמה ידע יש בתורה שלנו שכתוב עליה הפוך בה והפוך בה, דקולה בה.